חולון, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. השיעור הזה ככה אורגן על ידי טל הצדיקה, שארגנה את השיעור הזה לזכרו של רון כהן, זיכרונו לברכה, בן אסתר ומייק, שנשמתו תהיה גן עדן, אמן ואמן. וזה המקום להודות ולהגיד אלפי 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 תודות לרב יגאל המתוק, שתמיד פותח לנו את שערי בית המדרש, בית מקדש מעט של המקום הקדוש הזה, סודאי פה, שגדולי עולם זכו להיות כאן, ואני הקטן זוכה להיכנס לכאן באמת בסבר פנים יפות של הרב. ובאמת תודה רבה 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 ענקית, שכל הצילום והעריכה של השיעור הזה מוקדשים לעילוי נשמת האבא היקר של שרה משאלי, יוסף בן שרה, ולהבדיל בין החיים למתים. השיעור הזה גם לרפואת הרב יחיאל מיכל שטרן בן רחל, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יברך אותו, שיהיה לו רפואה וחיים ארוכים, אמן ואמן. כמו כן גם לתואר בת שרה, לרפואה שלמה והצלחה, ולכל משפחת משאלי ולכל מי שאוהב ואהוב אצל שרה הצדיקה, האישה המיוחדת הזו. קהל קדוש, אנחנו בעזרת השם נעשה קצת ככה שיעור להרים את הנשמות שלמענם התכנסנו כאן היום, ואין יותר גדול לנשמה מאשר שאנחנו נחזק בנשמה שלנו את עצמנו. כשאדם רוצה בעצם לעשות איזה עניין מסוים לטובת מישהו, הוא צריך להיות טוב בזה. הוא צריך להתחזק בדבר הזה בעצמו. לצורך העניין, אתה עכשיו נכנס לאיזה בית של מישהו לידור, ואתה רואה בבית של מישהו שהקירות שלו לא צבועים, ואתה רוצה להטיב איתו. אז מה אתה עושה? אתה או מביא לו צבעי טוב, או צובע לו את הבית. בשביל לעשות את הפעולה הזאת, אתה צריך להיות או צבעי, או להיות בעל סכום מסוים, להביא צבעי לצבוע לו את הבית. אתה לא יכול להביא לו אינסטלטור לצבוע הבית, או לצבוע לו את הבית בלי צבע או בלי צבעי מקצועי. זאת אומרת, כדי לעלות נשמה של מישהו, להטיב עם הנשמה של מישהו, תומר יצחק, אנחנו צריכים קודם כל להיות טובים אנחנו בנשמתנו. להתאר אנחנו, ואז לתאר את האחרים. להתחזק אנחנו, ובכך לחזק אחרים. ואם היום בשיעור הזה נצליח להעלות את נשמתנו לרמה שהנשמה שלנו תזדקך ותבין ונתחזק מאוד מאוד, אז בזה גם אנחנו נזכה להעלות הנשמה הקדושה של כל מי שמוקדש להם השיעור הזה בעזרת השם. ואני היום פותח במה שקשור לחודש אדר, לחג הפורים הקרוב עלינו, הבא עלינו לטובה ולברכה. אנחנו קצת נתפלפל בדברים, נבין את הדברים, ונראה בעצם כמה מהדברים שכתובים במסכת מגילה, במיוחד מהמדרשים, כמה צריכים להתחזק לקראת החג הזה. כמה צריך להיות לקראת החג הזה, תדעו לכם. הרבה אנשים, במיוחד הרחוקים. ואני, רונן הקטן, הייתי הבן אדם הכי רחוק בעולם. עד לפני 16 שנים, בגיל 26 זכיתי להתקרב לקדוש ברוך הוא. אבל עד גיל 26 הייתי רחוק, רחוק, רחוק שמיים וארץ. וגם אני השתבח שמו לעד בתור חילוני רחוק. הייתי שומר את יום הכיפורים. בשבילי יום כיפור היה ערך עליון. בשבילי יום כיפור, יוסי כפרה עליך, זה היה הדבר הכי מקודש שיש. לצערי גם במדינה הזאת היום, גם כיפור כבר לא מקודש. אבל לנו אנשים, עם ישראל היקר והקדוש, בעמך כולם צדיקים, ירשו, אנחנו גם שהיינו רחוקים, כיפור היה קודש קודשים. כשהגיע פורים, התחפשנו, אכלנו אוזן סינואר, סליחה, אוזן אמן, אכלנו כל מיני אוזניים, כן, אכלנו כל מיני אוזניים וכל מיני, כן, אבל רבותיי, אנחנו לא ידענו, גם אני לא ידעתי, שפורים מסוגל לתשובה ולישועות יותר מכיפור. למה, מה חינכו אותנו? בוא ליום הכיפורים, יוסי, בכיפור תעשה תשובה, שב בצום ותענית, שב בסיגופים, לך לתפילות, תתפלל, תקנה איזה משהו, אל נורא, לילה,
אמצי לנו מחילה בשעת הנעילה, אמרו לנו זהו, אתה עכשיו נקי, טהור, שפכתי עליכם מים טהורים, תיארתי אתכם משתבח שמו לעד, ואתם כולכם טהורים משתבח שמו לעד. אנחנו ידענו שיש יום אחד בשנה שמתאר, לא אומרים רבותינו. הגמרא במגילה כותבת, יש יום יותר מקודש וטהור לישראל מיום הכיפורים, זה יום הפורים. שהיום הזה מסוגל לכל הישועות שיש בעולם. ומה שמסוגל היום הזה, בשמחה דווקא, אינו מסוגל יום הכיפורים לעשות בעצבות שלך. למה? פשט פשוט. מה יותר גדול להשם לעבוד את השם? מתוך עצבות או מתוך שמחה? לא, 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 אני לא מדבר מתוך צער, לפום צער, אגרה. ככל שהצער שלך... הצער שלך יותר גדול ואתה מתאמץ יותר, השכר יותר גדול. אני מדבר עכשיו, אדם מניח תפילין ועצוב, התפילין לא בא לו. לא שיש לו יצר הרע. לא בא לו לתפילין, הוא לא, לא יודע, הוא לא, לא נמשך לתפילין, לא בא לו תפילין. הוא מניח ולא, לא, רוצה. לא מדבר על זה שיש לו צער. עצוב בתפילין, לא צער. ואחד מניח תפילין עם שמחה, אבא זכיתי, אבא יש, אני יודע, אבא כפר עליך. אבא, מה עשיתי טוב בעולם שזיקית אותי? להניח תפילין, אבא, אני מניח תפילין כפרה עליך, אבא. איזה כיף, אבא, יש לי תפילין על הידיים, אבא. אני לא גוי. נולדתי יהודי, יש לי תפילין, אבא, כפרה עליך. יש, אבא, יש, איזה שמח אני. כלום, אין לו כלום, הוא מפוטר מעבודה. אבל לא, אבא, יש לי תפילין על היד, אבא, כפרה עליך, אבא, אני מניח תפילין. כמה יהודים אין להם, כמה יהודים לא זכו. אבא, אני זכיתי. אבא, thank you. Very, very much. אומר הקדוש ברוך הוא, מי יותר גדול? עובד את השם בשמחה. זה עובד את הקדוש ברוך הוא ושמח. זה יש לו, אין לו, הוא שמח. לכן יש לדעת, אהובים שלי, יש לדעת. כיפור ופורים אותם אותיות. לכן שאדם נכנס לחג הפורים הזה הקרוב, תשפ"ד, עם כל האסונות שפוקדים את עם ישראל. עם כל הצרות שפוקדים את עם ישראל, עם כל הייסורים שעוברים עם ישראל, עם כל הדמעות שלא עוזבות מלזלוג את העיניים של עם ישראל. ועם כל זה אומר הקדוש ברוך הוא בפורים, אתה יושב שלי, אתה בא בערב במגילה, אתה קורא את המגילה, אתה מתרגש. אתה בבוקר קם קורא את המגילה, אתה מתרגש. אתה קורא, איך אומר החתם סופר? אומר כשם שניתנה תורה למשה והיא קודש, כך המגילה של אסתר ומרדכי קודש הקודשימי. לשלמה היה ספר נקרא שיר השירים, תומר, הוא קודש קודשים. והספר הזה שנקרא מגילת אסתר זה הקודש שבקודשים שבישראל. כל הספר הזה, כל המגילה הזו, זו אמונה. דע לך, יוסי תזכור איזה אהוב שלי אתה. אם אנשים היו חיים באמונה, יש לו, אין לו, פיתרו אותו, זרקו אותו, העיפו אותו, לא יודע מה עשו לו, הוא היה צריך להישאר אדם שמח. אסתר, כל העם שלה הולך להיות מושמד. מרדכי, כולם מאשמים אותו שהוא אשם בשמד. ראית, קראת פעם במגילה הקדושה הזאת שמרדכי היה עצוב? אף פעם לא. לכן הוא ניצח. תזכרו בשיעור הזה, שמחה שווה ניצחון. גם אם הפסדת, אז מישהו אחר ניצח. אבל אם הפסדת ואתה שמח, שניכם ניצחתם. למה? כי אתה ניצחת בזה שאתה שמח, בזה שאתה הפסדת. אז זה שניצח אותך הוא שמח. אתה שהפסדת ואתה יש לך אמונה ואתה תמיד בשמחה, זה שאתה שמח זה כבר הניצחון שלך. לכן תדעו יסוד גדול, יסוד גדול לשיעור הזה היום ביחד. אנחנו הולכים לדבר היום על המעלה של יום הפורים, על החג הקדוש הזה, וגם על אמונה וביטחון. כי כל החג הזה מלווה אותנו, החג הזה ללמוד אמונה, ללמוד שגם אם אתם שניים מול כל העולם, והרשעים עומדים עליכם, לא יעזור להם, לא יעזור להם. למה אומר השם, אתם מאוחדים, אתם שמחים? אתם יודעים, אסתר יושבת ביום הראשון של הסעודה. איזה חידוש, זה אני סיפרתי אותו בנתיבות.
יוסי, תקשיב חיים שלי, אסתר יושבת בסעודה של אחשוורוש. ביום, בערב הראשון, מה היא אומרת? אני אפרק את המן, נכון? עוברת הסעודה, כולם, אתה יודע. נגמרת הסעודה, מה אומרת אסתר לאחשוורוש? כבוד המלך, כן, צדיק, שאלה אליך. אפשר שנעשה גם סעודה מחר? מה, מה, מה הבקשת? מה תרצי? מה שתרצי נתן לך? מה שאת רוצה? מה שתבקשי נשמה שלי? גם מחר את רוצה? כן, מה את רוצה? כמו שהיה היום, שיהיה גם מחר. בדיוק, כן, איך את רוצה את זה? קופי פסט. מה היה היום, מי היה היום, מי בלנגן, מי הזמרים? אני רוצה מה היה אתמול יהיה גם, מה היה היום יהיה גם מחר, בסדר? כל שתבקשי כפרה עלייך אסתר. אם היום לא הספיק לך, בא לך עוד יום, נעשה עוד יום. טוב, הגיע עוד יום. ואז פתאום אסתר מתחילה עם כל מה שהיה, פותחת על המן, והחשברוש מוציא אותו בסוף להורג. ופה שואלים המדרשים שאלה. מה, ביום הראשון אי אפשר לפרק את המן? למה חיכית עוד יום? למה עוד יום? אומרת אסתר הקדושה, המן שנכנס לסעודת אחשוורוש, נכנס שמח! נכנס עם אדרנלין של שמחה! ואדם שמח אי אפשר לנצח אותו. אמרתי, אני אעשה עוד סעודה, נראה אותו מחר איך הוא יהיה. אם הוא יהיה עוד פעם שמח, אני אתחיל את זה למחרתיים. אבל אם אני אראה אותו עצוב, עכשיו אפשר לנצח! נכנס המן, לא הייתה בו שמחה. אמרה לאחשוורוש, שומע, אמן? להתראות, יא אמן. אמני. אומרת התורה, אסתר ידע, אדם שמח, אי אפשר לנצח אותו. אדם עצוב אפשר. תדעו לכם, יש לך מיליארדים, מיליונים, מכוניות, בתים. אם אתה לא שמח, אין לך כלום. תזכור את זה. אני אומר לילדים שלי תמיד, תמיד, תשאף תמיד להיות שמח. לא, לא עשירות, לא עשירות, לא עשירות, לא, לא עשירות, לא עשירות, לא עשירות. עשירות זה לא שמחה, אני מכיר עשירים עצובים, עשירים מדוכאים, עשירים עבדים, עשירים שכל היום עם הטלפון והאייפונים והמסכים ונלחמים, אין להם שום דבר, יוסי. אתם יודעים מה אנשים שמחים? לא עשירים. מי ששמח הוא עשיר. מי שעשיר לא בטוח שהוא שמח. לכן קהל קדוש ואהוב שלי, אנחנו היום ככה ניגע, ככה, כמו שאמרתי, נתמקד בעזרת השם יתברך, במעלה הגדולה הזאת של חג הפורים, במעלה הזאת של החג הקדוש הזה, כמה חשוב להיות שמח בחג הזה, השם ישמור אותך, אבא. וכמה חשוב, כמה חשוב לקחת את החג הזה בשני ידיים. לפני שככה נגיע לכמה גמרות, בואו תשמעו כמה מתוקים. אומרת התורה הקדושה, מה שמסוגל כיפור עם צום ועם תענית ותשובה, מסוגל פורים רק על ידי השמחה. זהו. זהו, זה התורה. אתה אחרי כיפור מרגיש את האור, נכון? נקי, חדש. נכון, נכנסת לשטיפה, פנים וחוץ, דנדשון. אה? אפס קילומטר, עצמי, הכל חדש. למה? אתה אומר, עשיתי הכל, מה, התכוננתי, מלכויות, מלכי, מלכי, אומר הקדוש ברוך הוא, יש יום יותר גבוה מכיפור. לא צריך צום, לא צריך, ההפך, תשתה, תוכל, תתבשם, עד אלו ידע, אבל תהיה שלי. למה? כי ביום הזה אני רוצה שתדע מי ארור ומי ברוך. ביום הזה שאתה מגלה מי ארור וברוך, ביום הזה שאתה שמח, כי אתה חג את החג שלי, אתה שמח בחג שלי, אומר השם, אתה עושה למעני מתוך שמחה, זה יום יותר גדול מכיפור. לכן תזכרו מושג ביהדות. פורים בשמחה. גדול מכיפור בתענית. דבר שני אומרים רבותינו. שאלה, לא שאלתם את עצמכם את השאלה הזאת כנראה אף פעם, אני לא שאל את עצמי גם, אני מודה. שאומרים בבסלי, מה אומרים אחריו או לפניו? סידנה בבסלי, הקדוש בבסלי, נכון? שאתה אומר משה, מה אתה אומר משה? משה רבנו. שאתה אומר מרן, הבית יוסף. שאתה אומר פלוני הקדוש, פלוני הצדיק.
רבנו רבי נחמן מברסלב הקדוש, נכון? אתה כל פעם אומר על, על אדם מסוים שהיה קדוש בישראל, אתה מוסיף לו את המילה קדוש. ואם הוא היה רב, מה אתה קורא לו? רבי, רבי, נכון? הרב, מורנו, רבנו, נכון? עטרת ראשנו, עטרת זה, נכון? יש רב בישראל שלא... לא, רשבי, רבי שמעון בר יוחאי, קטן האלוקי אתה מוסיף לו, נכון? אתה לא סתם זלזל בו. למה לא כתוב רבי מורדכי? רבנו מורדכי. למה לא כתוב מורדכי הקדוש? מה כתוב עליו? מורדכי היהודי. אני יכול להגיד גם, אלירן היהודי, איציק היהודי. למה לא קיבל מורדכי שום שם תואר מלבד יהודי? אתם יודעים לענות לי? יהודי זה מעל הכל. כפרה עליך, אתה צודק. יהודי שהוא בשמחה הוא מעל הכל. ויהודי זה מעל הטבע, כפרה עליך. תומר יצחק, מה אתה אומר לב שלי? למה? בנות, גם אתם יכולים להשתתף. למה מרדכי לא קיבל שום שם תואר? למה לא כתוב רבי מרדכי היהודי, או מרדכי הקדוש, או מרדכי הצדיק? יוסף הצדיק כתוב, נכון? אברהם, אב האומה היהודית. אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב. על מרדכי כלום היהודי. ככה. זהו, יהודי. צניעות. צניעות, צודק צדיק שלי. יש עוד תשובות. בלי שם תואר הוא יותר גדול, נכון? אתה צודק, יוני. אתה צודק. רשב"י, כתוב כמה פעמים, רבי שמעון בר יוחאי. לא כתוב, רבי חנינא בן דו. לא כתוב, אבל אתה צודק. אפשר לתאר אותו בכל אתרים שאפשר, אם אין לו שם תואר. הסתרה, נכון, אפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה. יפה מאוד. מה עוד התשובה? מי יודע להגיד לי? כי הוא משבט יהודה, נכון צדיק שלי? אתה כל מה שתגיד, אתה, כולכם תהיו צודקים. כל התשובות נכונות. במבחן אמריקאי, כל התשובות נכונות. אבל את התשובה העיקרית לא נתתם לי כפרה עליכם. למה מרדכי? היהודי. וואלה, אתה בא לאמריקה, כל אחד שאתה שואל אותו, Are you Jewish? זה מה שהוא עשה, הוא חזק, הוא עבד בעצם על לשמור על היהדות, והוא לא... איזה קרוב אתה לתשובה. אחד המפרשים, בני יעקב, רבי יעקב חביב, שמביא את המדרשים על הגמרא במגילה, אומר, למה קיבל שם תואר מרדכי היהודי? כי הוא מרדכי ששמר, תראה מה כזה, מרדכי, חי. מרדכי. מי היה מרדכי? היה זה ששמר והציל את כל היהדות כולה. לכן הוא נקרא מרדכי היהודי. התשובה שלך הייתה הכי קרובה, ואחד מהמפרשים כותבים. מה התשובה שאני כיוונתי על הצדיק שלי? זו תשובה יפה, הבאת את המתוק אתה. הלאה, מה התשובה? מה התשובה? אומרת התורה, אומר הרב מסוכצ'וב, אומר בפורים, שאתה לוקח את פורים, כמו שאתה לוקח את כיפור בשתי ידיים, אתה יכול להגיע לדרגה של להיות מושיע של כל ישראל. לכן נקרא מרדכי היהודי, כי כל יהודי יכול להיות מרדכי. אתה יהודי, נכון? גם הוא היה יהודי. הוא יושיע, גם אתה יכול להושיע. איך? קח את החג הזה בשתי ידיים. אתה יכול להגיע למצב של, יוסי היהודי, אתה תושיע. רק מה? תהיה עם הקדוש ברוך הוא. קבל עצמך אבא, מהיום אני מקבל על עצמי, אבא, שם אחד ושמו אחד. אבא, אני לא מאמין יותר באף אחד, רק באחד. תפסיקו להאמין בכל השטויות האלה. היה מי שקרא קצת, אתמול הייתי באיזה כולל שפתחו חדש בחולון. כן, לא רחוק ממכם פה. אתמול אמרתי להם, מה, אתם לא קראתם על תנורו של אחנאי? לא קראתם על תנורו של אחנאי. רבי אליעזר עשה אותות מופתים, עשה מופתים. ונענש והלכה בסוף לא כמותו, ושרפו לו את קורא. תקראו את הסיפור הזה, גמרא בבא מציע. נונטט עמוד ב'. איזה גמרא זו. איזה גמרא, התווכח עם חכמים. אמר הלכה כמותי, ואיזה גמרא, זה שיעור שלם, זה הגמרא הזאת, שיעור שלם. במי אתם מאמינים? במי אתם מאמינים? במי אתם מאמינים? תאמינו רק באחד, יוסי.
אם בן אדם גורם לך להאמין בו שהוא המושיע, דע לך, הוא המתונף הכי גדול. מי שהרס את הדת הזו זה רק הרבנים. תזכור את זה. מי שהחריב את דת ישראל קודש זה רק רבנן. תזכור את זה. רב אמיתי שולח אותך להאמין רק באחד. שמה ישראל השם אלוקינו השם? אחד. צריך לדעת, רבנו בחיה כותב, צריך כל יהודי להכניס את הלב שלו. אין מושיע מלבדו. אין מי שיכול להושיע אותי ולהציל אותי. אף אחד, שום דבר. כל הבעיה שלנו, אנחנו סומכים על בני אדם ולא על אחד. תזכרו את זה. אף פעם, אתם יודעים, הגמרא אומרת, 138 שנים נהנשו המלאכים שדחה אותם הקדוש ברוך הוא משמיים. אתם יודעים את זה? 138 שנה הקדוש ברוך הוא הניש את המלאכים שדחה אותם משמיים. לא רוצה אתכם 138 שנה נהנשו. על מה? מי יודע? יודעים על מה? לא. הקדוש ברוך הוא אומר את הגמרא, 138 שנה הניש את המלאכים. קיבלו עונש משמיים. דחה אותם, נידע אותם הקדוש ברוך הוא. לא. מישהו יודע להגיד לי למה הקדוש ברוך הוא מעניש מלאכים? מלאך עושה מה שהשם אומר לו, כן או לא? בני אדם, יש להם בחירה? למלאך יש בחירה? עושה רצון השם. אז לא הבנתי, אם המלאך עושה רצון השם, למה הענשת אותם 138 שנה? מי יודע להגיד לי? אין תשובות, אה? רבותיי, אתם זוכרים את סדום והמורה? זוכרים שהקדוש ברוך הוא שלח מלאכים להציל את לוט? מה הם עשו שהצילו את לוט? מה עשו? החריבו את סדום והמורה? מי אמר להם להחריב? הקדוש ברוך הוא. אז על מה הענשת אותם? מה אמרת להם, ציווית עליהם, עשו? אומר הקדוש ברוך הוא, כן, ציוויתי עליהם לעשות, עשו. מה אמרתי להם? קיימו. אבל תשמע מה הם אמרו. אומרת הגמרא, אמרו הם, כי משחיתים אנחנו את המקום, כי אמר השם להשחית. אנחנו משחיתים את המקום, כי הקדוש ברוך הוא אמר להשחית. מה אתה אומר? במקום לקחת את האשמה עליהם, לא, לא צדיק שלי. הם עשו את ציווי השם. אבל מה אמרו? כי משחיתים אנחנו! לא, כפרה עליך, לא. טוב מאוד, יוסי! ברגע שהמלאכים אמרו, משחיתים אנחנו, רבי יגאל, אז מה הם רצו להגיד? אנחנו עושים את זה. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם עושים את זה? אתם חושבים שאתם עושים את זה? אתם תהיו 138 שנים תחויים ומנודים ממני. אני שלחתי אתכם? כן. עשיתם בציווי שלי? כן. מילאתם את הפקודה בתור חיילים למפקד? כן. אבל אם חשבתם שאתם עושים, אתם מנודים. כל יהודי שחושב שהוא עשה משהו, דע לך, הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותך. אם אתה חושב, אני פתחתי בית כנסת, אני קניתי אותו, אני הבאתי אותו, אני עשיתי למענו, אני קניתי, אני השגתי, אומר השם, דע לך, אתה אני, אתה אני בעין, אין לך כלום, לא יישאר לך שום דבר. אוי ואבוי לך שאתה חושב שאתה עשית. אוי ואבוי לך שאתה חושב שאתה השגת. הכל אני השגתי לך. יגיע אבטן. היא האחד שחושב שהוא עשה משהו בלעדיי. היית צריך ללכת לעשות מה שאמרתי לך. כי ככה שם אמר. זהו. אבל להגיד אנחנו? אתה כבר לקחת, אתה כבר השארת אותי שאני לא אחד. יש לי שאלה פה, מי יש לו פה שני ילדים לפחות? ירים את היד. יופי, יופי. אתם, יש לכם הבדל בין הילדים, תגידו את האמת. אוהבים, תגיד, את האמת תגידו לי. אין הבדל. לא, לא לשקר לי כפרה עליך. לא אמרתי שאתה שקרן, לא אמרתי שאתה שקרן. אני רק אומר, יש הבדל בין הילדים? כן, באהבה, בנתינה, ביחס. לא צריך לשקר, לא צריך לשקר. להגיד את האמת.
אם אתם מתביישים, אל תענו. יש פה מישהו שאומר, כן, יש, אני, יש, יש לי הבדל בין הילדים. יש רגישות לפעמים שונה הרב, רגישות. ילד עדין יותר, ילד רגיש יותר, אבל אהבה לדעתי בכל אופן כבוד הרב. אתה אומר שאין, אין הבדל. הצדיק שלי, אין הבדל. אם אתה אומר, יש הבדל, לא אומר. אין הבדל. אני אתן לכם דוגמה. כל אחד זה אהבה שונה. תשובה יפה מאוד. אתם, איזה דיפלומטים אתם. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. אני אתן לכם הוכחה שיש הבדל. אני אתן לכם הוכחה. נשים למעלה, האם יש הבדל באהבה לילדים, כן או לא? אתה כפרה עליך, אתה עם הגלגול שעבר, היית אישה כפרה עליך? לא, תן להם לענות כפרה עליך. לא מספיק שהם לא ירדו לשבת פה למטה, אתה גם רוצה לענות בשבילהם. אל תיקח להם את כל הכבוד, כפרה עליך. המנגליסט האהוב של תומר יצחק ויוסי. גם נשמה שלי אתה. אין, גם אם אתה לא רעב, אתה רואה את הסטייק שהוא הכין לך, אתה אוכל בכוח, באמא. נשים למעלה יקרות, צדיקות, יש לי שאלה אליכם. האם יש הבדל בין הילדים, כן או לא? זהו, זו שאלה פשוטה. לא תורה משה מסיני. אין הבדל. אני אתן לכם דוגמה, בסדר? אני אתן לכם דוגמה. אני אתן לכם דוגמה מהחיים, תגידו לי אם יש הבדל או אין הבדל. ילד קטן, בן שנתיים וחצי, קם באמצע הלילה, אבא, אבא, מה? אבא, רעב, רעב, קם אחינו לאכול, איזה אבא טוב, מה כפרה עליו? אחרי שעתיים וחצי, אבא, אבא כבר גמור, לא עונה, אבא, לא עונה, קם, קם, קם. טוב, אחרי 3 שעות הילד קם, אבא, לך לאמא, אמא, אני עייפה, דבר עם אבא, אבא, עשיתי פיפי, אבא, קם, שוטף לו, מחליף לו, מחניף זדינים, נכון? הלאה! ילד בן 16 קם בלילה, אבא, אני צמא, איך תיקח לבד? אבא, אני רעב, טוב, מה שאתה רוצה תוכל, אז אתה אומר, גזל שינה, גזל שינה! בטח לא אגיד לו, אבא, עשיתי כזה קטנים, אבא, מה? אני אחליף לך בגיל 16 את המשוגע. ראיתם שיש הבדל? יש או אין הבדל? או, או, אז מה ההבדל? בגיל. בגיל. לפי מה שאתם אומרים, יש הבדל. אמרתם שיש הבדל. אז אתם כן עם הראש. אני, יש לי גור פה, אני רואה את הכל פה כפרה עליכם. אתם עשיתם כן, יש הבדל בגיל. אז מה אתם אומרים? אם הוא בן 2, ניתן לו אוכל, שתייה ונחליף לו. אם הוא בן 16-17 והוא גדול, שיעשה לעצמו, נכון? זה מה שאתם אומרים? זה כי אתם פחות אוהבים או... אני מקושר, אל תספחו אותי כפרה לכם. שאלתי שאלה ראשונה. יש הבדל בין ילדים להורים? אמרתם לי לא, קיבלתי. הוכחתי לכם, הלכה למעשה, שיש הבדל. הקטן, אתם מתייחסים אליו, קמים בשבילו, עושים בשבילו, הגדול, יעשה לבד. אז אני שואל שאלה אחרונה, האם יש הבדל בין הילדים? כן או לא, אלי הסעוף שלי, מה אומרים? יש הבדל. מה ההבדל? במה? בגיל. יפה, זו התשובה שכולם עונים אותה, והיא לא נכונה. או, איפה התשובה הנכונה לידור? אומרת התורה, למה אבא קם לבן 2? למה הוא יחליף את הטיטול לבן 3 שנים? למה? כי הילד הקטן הזה תלוי רק באבא. הגדול כבר מסתדר לבד. הגדול כבר הוכיח לאבא שאם הוא רוצה, הוא יוצא לבד, קונה לבד, מכין לבד, עושה לבד. אומר הקדוש ברוך הוא, גם אני ואתם ככה. אם אתם כל החיים תגידו לי, אבא, אני צריך רק אותך, אני תלוי רק בך, אני מאמין רק בך, אני יודע שרק אתה, ואבא, אין עוד מלבדך,
ואבא, רק אתה תושיע, רק אתה תעזור, רק אתה תאכיל, רק אתה תרפא. אומר השם, אם אתה תומך רק עליי, אני כמו אותו אבא, אין ברירה. תעיר אותי כל שעתיים, אני אקום. אבל אם אני אראה שאתה פעם אחד הולך לרב ההוא, ברך אותי. אני רואה אותך הולך לבבא הזה, תתן לי ברכה. אני רואה אותך הולך לפלוני אלמוני, מקבל ממנו עצה. ואני רואה אותך עצה לא תורנית, איזה עצה של כאילו כל מיני שגרונות. אתה סומך על אנשים. אז מחר שתבכה אליי, אני אשלח אותך אליהם בחזרה. זה לא אהבה שתלויה בגלל הגיל. זה אהבה שתלויה בתלות. אם היית תלוי בי, אני תמיד שלך. כשאתה לא תלוי רק בי, אל תבקש ממני להיות תמיד שלך. אני אוהב את מי שתלוי בי. אני עוזר למי שתלוי בי. כי הנה אמר פולידור, אם הוא היה בן 16 עם צרכים ועם הגבלות, והוא היה מבין והיה אומר לאבא, אבא, אם לא אתה אף אחד לא יעזור לי, אבא, תעזור לי. הוא היה קם ועוזר לו. מי מאיתנו אומר רק אבא? מי מאיתנו בשעת הדחק, בשעת הצרה, מאמין רק באבא? קח אותי לרב ההוא, תגיד לי שפלוני יברך אותי. הבת שלי לא מוצאת שידוך, תרמתי למקובל ההוא, תרמתי לקבליסט ההוא, תרמתי קיבלתם קבלה לפחות? כל אלה שמתעסקים בקבלה, תראה איפה הם גומרים את הסיפור. כל אלה שמתעסקים בקבלה, זה האנשים הכי עשירים, הכי סוטים, הכי דוחים, הכי מגעילים, הכי שקרנים ונוכלים. מה, איפה הלכת? יש פה, תראה איזה תורה יש פה לרבי יגאל. תראה איזה ספרים יש פה. פשט, פשט, חמישה חומשי תורה. גמרות, משניות. שאתה בח שמך לעד. מה חסר פה? איפה הלכת? אותות ומופתים? אלה שעושים כל מיני עזיות? בסוף אתה מבין שיש להם מיליארדים על מיליארדים ועם ישראל נשאר בוכה. אתה מגלה עליהם שעושים תיקונים, הוא אומר לך, אני עכשיו נוגע באי, באיפה שאסור. איך מותר לך? לא, לרב מותר הם אומרים. הרב שלנו מקובל, מותר לו. והרב מה אומר? לא, אתם לא מבינים, זה עניין פנימי. מותר למשמש, יא חתיכת, אה? יא נשא, אה? משמשני, אתה לא מתבייש, אה? לא, אומר לך זה ככה, זה, אני לא פה, אני בעולם אחר, אתה בעולם אחר, יא חתיכת, אה? יא חתיכת פדופי, אתה בעולם אחר, אה? מקופל. איי, איי, איי. עזבו את התורה היפה, עזבו את התורה הפשוטה. עזבו את התורה היפיופה שלנו, התורה, נביאים, כתובים, הגמרא, משנה, עזבו את חז"ל העיקרים, קבלה, קבלה, גם מדונה לומדת קבלה, איזה צדיקה מדונה באמא. מדונה, היא הולכת לשיעורי קבלה, ארגנטינה, יש לה שיר אחד, מהסריטות של פעם, נטו דומי, איך זה נקרא? ארגנטינה. כל כך פה מארגנטינה, כן, אלא אתה, don't cry, כן, קבלה, אתה רואה את כל הקבלה הזה, מתארים, חשפים, עושים, מתגלגלים, גלגלים זה, מסיר לך כישוף, הוא הכישוף הכי גדול, הוא הכישוף, אומר הקדוש ברוך הוא, שמחתם עליהם, שמחתם עליהם, תומר יצחק, לך תישאר איתם, לך, רבנו בר ימשו, רבנו בר יחובת הלבבות, אתה הסרת את הביטחון מני, אומר השם. בטחת בבן אדם אחר, בבשר ודם. יש לך בעיה, מה אתה פונה אליי? פנה אליו. פנה אליו. לכן, קהל קדוש, זה מה שבא ללמד אותנו פורים. מרדכי עשה אותות ומופתים? אסתר עשתה אותות ומופתים? לא, הרב יגאל, אני שואל. ראית פעם מרדכי בכל המגילה עושה אותות ומופתים? אסתר עשתה אותות ומופתים? שני אנשים הצילו את כל העם היהודי. עשו, החזירו את עמת המים אחורה? ראית אותם, ראית שום אותות ומופתים? הכל בכוח העשייה, החסד, המידות הטובות, התפילה, היהדות, הנאמנות. ככה מושיעים את ישראל. לא באותות ומופתים, באמונה במי שאמר והיה עולם.
אם בפורים הזה תאמינו שיש אחד שהוא עילת הסיבות, שליט על כל העולמות, אחד ויחיד, הוא הכל, אין עוד מלבדו, היה הווה ויהיה, סובב כל, תאמינו רק בו. אומר השם, תגזור עליי, אני מקיים. למה? מה כתוב? בפורים אדם יותר מכיפור. אם בכיפור אתה טהור, אם אתה טהור אתה צדיק. פורים יותר מכיפור, אז עכשיו אתה צדיק. ומה כתוב באיוב? צדיק גוזר, בנביא, בנח. מה כתוב באיוב? צדיק גוזר השם, מקיים. אומר השם, עכשיו בפורים שאתה מאמין רק בי, ואתה מקיים את פורים, ואתה רק איתי, וקיבלת על עצמך להיות רק שלי, גזור עליי. אני אקיים לך. אבל תהיה שלי. אל תאמיני בשטויות האלה, יש לו רוח הקודש, יש לו רוח בלי קודש. מספיק! בלבלו את העם הזה, גמרו את העם הזה, שחטו את העם הזה. איך אמר אליהו הנביא? עד מתי, הרב יגאל אמר להם, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? איך אתם מאמינים בהשם אחד ושמו אחד, וממציאים לי את כל ההמצאות שיש מסביב? איך אתם, איך? יצאו ועשו לאליהו הנביא. נלחם בנביאה, גמרו אותו. מה הוא אמר? הוא אמר דבר פשוט, אליהו הנביא. אליהו הנביא, אליהו הנביא. מתי תבוא לנו אליהו? מתי תבוא אליהו עם משיח בן דוד? מתי תבוא כבר, תגאל אותנו מהגועל נפש הזה. תגאל אותנו כבר מהכל השקר הזה שיש ברחוב, שכתוב בסותם אמתת אמת אין נהדרת, האמת כזו, איפה האמת? איפה האמת? אתה אומר לבן אדם את האמת, הוא אומר לך, לא מקבל את זה. הוא שומע ממישהו שקר, הוא אומר, זה האמת, איזה טוב מאפן. אתה אומר לו, לך לקדוש ברוך הוא, תתפלל, חיים שלי. תצעק להשם, יתברך, תתפלל. הוא אומר לך, יש לך איזה רב טוב שיעזור לי? מה הרב יעזור לך? הרב זה ספק מתווך. ספק לא. ספק חשיכה, ספק אינה חשיכה. אתה רוצה את השם? יש לך את השם ישירות. פורים? יש לך אותו כאן אצלך. אמרה שם איזה גברת מקודם בהסתרה שבתוך ההסתרה. שמתם לב שבכל המגילה לא מוזכר השם יתברך? לא מוזכר השם יתברך? אתם יודעים למה? למה לא מוזכר הקדוש ברוך הוא? אין לו אדונה ואין לו אלוה. אין. לא אלוהים ולא אלוהים. כלום. לא מוזכר השם של השם. אומר הקדוש ברוך הוא, כי בפורים אני נמצא בכל אחד ממכם. פורים אני בתוככם. רק תשמחו בפובה. בפור שלי. איך נאמר בפורים? ונהפוך הוא. מה זה ונהפוך הוא? תהפוך את האור שלך ממאמין בבשר ודם, למאמין בבורא עולם, וכל מה שאין לך אני אהפוך שיהיה לך. אבל תתחיל להאמין רק בי. אתה רוצה עצה טובה? לך קבל לצד חכמים, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, יהושע לנביאים, סליחה, לסקנים, לסקנים, סקנים לנביאים וכו'. אתה רוצה יצא, לך קבל יצא מאיזה אחד שייתן לך יצא על פי התורה. אבל יהיה, אותות מופתים, מסתכל לך, עושה לך, תיארתי אותך, אני חרטטתי אותך, בא לאבישי עם סרטן בזה, בדד, אז הוא אומר לה, תראי, אני, אם אני אגע, אני ארפא. אני אגע, אני אגע, אני אגע. 12,000 שנה בצוהר. זה מה מגיע להם. מגיע להם בצוהר אלה. שיחקו ושיתו בעם ישראל. לכו תראו, לכו תראו את האור הקובל מצפת. עם נשים נשואות הלך. לכו תראו את המקובל ההוא, את הרועה ההוא, את הסוטה ההוא, את המשזה ההוא, את הרועה ההוא, את... כולם עבדו על עם ישראל. הפך אותו מאמין בו, במקום להפוך אותו מאמין בו. זה אמר אליהו הנביא, עד מתי אתם פוסחים? שתי הסעיפים. צד אחד אתה אומר, השם אחד או שמו אחד, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, אין עוד מלבדו, ומצד שני, אתה מאמין שיש כוח חוץ ממנו, המשוגע? איבדת אותי, אומר השם. אתה לא השם. חרטטו אותך. הערב, רב. רב.
אבל לפני שהם רב יש להם ערב. למה הם נקראים ערב? כי הם החשיכו את הרבנות והתורה בישראל. לכן הם נקראים ערב רב. הוא עם כיפה, זקן, פאות, ז'קט! הוא החשיך את כל התורה, הוא לא כמו הרב יגאל המתוק. מאיר, מאיר, הזקן שלו עושה פרוז'קטור הרב. לכן, לדעת פורים וגם חרבונה? לא הבנתי, מי זה חרבונה? יפה מאוד. מי זה וגם חרבונה? אומרת התורה, גם חרבונה זה גם אתה יוסי וגם רונן אני וגם אוריאל שמאחוריך וגם כל אחד ואחד שיושב כאן שהחריב את העולם של השם בפורים, זכור לטוב. למה? עכשיו בפורים אתה שלי, עכשיו בפורים אתה שמח בפורים כמו שאני ציוויתי, עכשיו בפורים קיבלת על עצמך להאמין רק בי, קראת את המגילה, הבנת שאם לא הקדוש ברוך הוא, אילת האילות, סיבת הסיבות, שליט על כל העולמות, שהוא סיבב את הכל בסוף, שמה שהמן ציווה לעשות לנו, עשו לו ולבני בניו, אם אתה בפורים מקבל על עצמך, בפורים, כמו בכיפורים, בלי תשובה, מקבל על עצמך רק דבר אחד, אבא, אל תתענה, לא צומות, לא סיגופין, לא בלי אור, בלי חגורה, בלי זמש. אני רוצה אותך בפורים, עד לא ידע, מאמין רק בי. גם אם היית חרבונה, מלשון חרבונה, החרבת לי את העולם שאני בניתי. אומר הקדוש ברוך הוא, קיבלת לעצמך לשמוח בחג שלי, אתה תהיה אצלי זכור לטוב. זה המעלה של חג הפורים. אנשים בחג פורים הולכים מתחפשים. הולכים עושים מסיבות, איזה משוגעים. פורים תבוא, תקרא את המגילה, תעיין במגילה, תבין מה יש לך במגילה, אימא לה ואבא לה. נכון, לכן, קהל קדוש. לכן צריך לדעת שנכתב בפורים נהפוך הוא. שפורים, כולם צדיקים. וכמו שכתב איוב, צדיק גוזר והשם מקיים, אתה רק תגזור על השם, תגיד להשם, אבא אני רוצה עכשיו, אין לי, אבא ואני רוצה שיהיה לי בפורים הזה, כפר עליך, אבא אני מבקש ממך, אני רוצה ממך שתביא לי, אבא. והיה תרם, כך אומר הנביא ישעיהו, והיה תרם יקראו, ואני אענה, עוד הם מדברים, ואני אשמע, לא הבנתי, תסבירו לי. הרב יגאל ברשותכם אהוב שלי, לא הבנתי. כאן כתוב, והיה תרם יקראו ואני אענה. היה צריך להיות כתוב, הם מדברים ואני אשמע. מה זה? הוד הם מדברים ואני אשמע. למה עוד? למה המילה עוד? מה זה עוד? עוד בגימטריה? כמה זה עוד בגימטריה? עין וו דלת. כמה זה עין? 80. איפה מוזכר 80 בתורה? ימי שנותינו בהם, ואם בגבורות. אומר הקדוש ברוך הוא בפורים, אתה כבר לא ימי שנותינו, אתה בגבורות. אני עכשיו נותן לך להיות גיבור שלי. למה אתה יוצא עכשיו למלחמה הזאת של פורים? עם חיוך על הפנים. אתה שלי. לכן, אומר הקדוש ברוך הוא בפורים, אתה יכול לבקש ממני עוד, ועוד, ועוד, שנאמר, מה שאלתך? והנה תן לך. זה פורים. מה שאלתך? מה בקשתך? מה את רוצה? אני רוצה עוד. מה? עוד פעם, גם מחר, ככה אני רוצה. אני רוצה שתדע שהאמן כזה, וככה האמן. ומה עוד את רוצה? אני רוצה שעם ישראל יהיה כאן ושם ויקבל ככה. מה עוד? עוד, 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 עוד אסתר? עוד, עוד, עוד. אומר הקדוש ברוך הוא, פורים זה עוד. רק תבקשו. למה קיימתם הכל בשמחה? קיבלתם את הגזרה בשמחה. אז, מה אומר הפעם? והיה תרם יקראו. תרם יקראו, אני אענה. אתם תרם קוראים לי, אני אענה. ועוד הם מדברים. אני אשמע. תתחילו עם עוד. בפורים עוד.
פורים אני שלכם. פורים אני שלכם. בטח. בטח, יהודי שנותן מעצמו הקדוש ברוך הוא מכפיל שכרו. מה, מה אתה חושב? אתה יודע, תסתכל, תסתכל, אני אתמול שאלתי שאלה, מי הם האנשים שהכי השתגעו בדת? אלה שנגעו בכל מיני סודות ובלי סודות. נעזוב את הסודות שלך והבלי סודות, תתעסק בתורה היפה, תורה נביאית, תתעסק בתורה. תתעסק בדברים האלמנטריים, כמו שאומרים בחוץ, הפשוטים, היפים. אדם עולה לי 4 מדרגות בסולם, ואחר כך הוא בוכה למה הוא שבר רגליים. תעלה, איך אומרים באנגלית? סטפ בי סטפ. צעד צעד. כשאתה בונה בית, יש לך תקן למדרגות. 17 גובה, 30 מדרך. בוא תעשה אותך הפוך. תעשה 30 גובה 17 מדרך, לא תדרך יומיים. מכיר בחורות, יוסי, בחורות, חזרו אתמול בתשובה, אתמול התחזקו. אומר אתך, אני לומדת זוהר וקבלה, ולהלה, ואני מרגישה. את חייבת טיפול נפשי, נשמה. את חייבת תשפוס בכפייה. תגידי לי, תגידי, תגידי, שאלה, שאלה עליך. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה... הארץ הייתה בסדר, היא אומרת לי. אוי, אוי. דבר אל בני ישראל ואמרת להם ועשו להם, שיעשו שלום, הרב. איזה קבלה, תלמד את התורה! פרשת השבוע! קצת חידושים, פלפולים. איפה הגעת? איפה הגעת? הנוקבה שבא... איזה נוקבה? מי משוגעת? מי משוגע? את משוגעת? את צריכה חרבו דרבו. מי משוגעת? לומדת קבלה נכנס לאוטו שומעת, תפי יבני המלאק. קבלה, יש קבלה אחת כפרה עליכם, קבלה, קבלה שבת, איזה קבלה, משה מה קיבל? תורה מסיני, איי איי איי, היום, מצחיק אותך, אה? האם מבסוטת למעלה, רב יגן, אה? שתבח שמחה לעצודאי, תמיד עושה פה, אין, תמיד עושה פה שמחה. תמיד, טוב הרי יצחק, לא למדו, לא יודעים נביאים כתובים. מדברים איתך על רזין דה רזין, מוכין דה, איזה מוכין דה, מה יש, מילה אחת למדה, חושבת שהיא עכשיו הבת של המקובל בלי הקבלה. איזה שוגעת, איזה שוגעת. אני מחוברת. למה את מחוברת? ואימא שלך, לאן את מחוברת? למי את מחוברת? אני לא יודע. לא, לא, אני מרגישה שאני לומד את זה, אני אש. מה, זה ברור שאת אש. עוד ש... את עולה בלעמוד כבר עליה, איזה משוגע. תשאל, תגידי לי, לגבי ההלכה, הלכות ככה וככה, מה כבודה אומרת? תראה, אני לא בקיעה בה, לא בקיעה בהלכה, איפה הלך? גמרא חגיגה י' ד', אומרת הגמרא בתלמוד בבלי, גם בירושלמי יש אותו. אומרת הגמרא, הרב יגאל, 4 עלו לפרדס. בן זומה, בן עזאי, האחר אלישע בן אבויה ורבי עקיבא. אחד הציץ ונפגע, אחד, כאילו בשפה שלנו אחד נפטר במקום, השני השתגע, עד שחכמים התפללו עליו ונפטר, שלישי כפר, רביעי יצא בשלום. מי זה שיצא בשלום? רבי עקיבא. מי היה רבי עקיבא? רבי עקיבא זה היה, בשפה שלנו היה ממשיכו, של משה רבנו. כן, רבי עקיבא, עקיבא בן יוסף. מה קרה? מה קרה? למה? למה? תראו, תראו, מי שלמד אין יעקב, רבי יעקב חביב, הוא מביא מלא מפרשים שם, הוא אומר, תראה מה זה, הם רצו לעשות כל מיני עניינים של קבלה. יעני, לא קבלה של... קבלה של אוהב זה בכלל לא קבלה. אבל קבלה, יעני, של פעם. קבלה מעשית, דברים, כן. מה קרה להם? אחד השתגע, אחד נפטר, אחד חזר בשאלה.
זה מה שקורה שאתה פונה למיסטיקנים. לרואים בקפה, רואים בתי, רואים בצ'אי אודי. היום הם כבר רואים בזירו קולה. לפי כמות הגזים, כמה אתה סובל בבטן. הם משוגעים. אתה מבין? אתה מבין? אתה מבין? מפה רק אתה צריך להבין. תלמד, תלמד פשט צדיק שלי. פשט, פשט, פשט. תלמד את הבסיס. איך אומרים באנגלית? בייסיק, בייסיק של התורה. אחר כך כל היתר. אחר היום יש מדומיינים, אם לא למדת את זה, לא תראה משיח. תגיד לי, אתה משוגע. תגידו לי, אתם שיגור אותנו לגמרי. שיגור אותנו לגמרי. למה? בעניינים האלה שרוצים ללמד את העם ישראל היום, הרב יגאל, יש שם הרבה כסף. יש שם הרבה מיסטיקה אהוב שלי, הרב יגאל. כן, שיביאו למקום הקודש. היום תגיד לבן אדם, תבוא, תתמוך במקום של בית תמחוי, כולל, בית מדרש, בית כנסת לשמה, כמו כאן. אני אגיד לך, לא, אני, יש לי את הרב פלוני. מי זה הרב פלוני? הוא עוקר ערים ומפצח גרעינים שחורים של זריפה. איזה משוגע, אני, איזה משוגע, אני מבין. אין, היום למי נמשכים? לא. לא הוא שמתגלגל או מגלגל, בסוף אתה מגלה שהוא מגלגל ירוק בלילה. שוגע, שוגע, שוגע. הייתי אצל פלוני, ואתה יודע מי בירך אותי? אלמוני. ובסוף אתה מגלה שהשתבר שמול עד, עשו לו כיפה אדומה. עבדו עלינו, עבדו עלינו. עבדו עלינו, עבדו עלינו, עבדו. שנים עובדים עלינו כבר. שנים חרטטים אותנו בכל מיני קבלות ומיסטיקה ומזלות ומזל כזה. איזה מזל. איזה, לא, אם מזלת כזה מזל והיא כזו מזל, אז המזל לא ישחק לכם. מי את יא מזל נחס? איזה משוגעת, משוגעת. אני מכיר מזל סרטן ומזל שור, ואני מכיר עוד 20,000 זוגות מזל סרטן ושור. הגורל של כולם שונה. כי זה לא תלוי במזלות, זה תלוי בנפשות. אם אישה לא אוהבת לריב, ולא רוצה ריב, והיא קולטת שבעלה נכנס לקטע של הקריז, זבי אותו בקריז, 5 דקות יעבור לו. אבל אם היא לוקחת אותו בקריז, ועכשיו היא לוקחת אותו ומעלה אותו לקריז, אז נהיה לו קריזה. אמן. אמן. כאשר חרטטו אותנו שנים, יוסי. אני אומר מסכן בדור הזה, מי שאין לו רב. ועוד יותר מסכן בדור הזה, מי שיש לו רב הוא לא רב. איי, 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 שהוא ערב רב. מסכנים, מסכנים הדור הזה. גמרו אותנו. תדליק את זה, תעשה את זה, תאמין בזה, תקשור את זה, תפזר את זה, זרוק נר למדורה. מה יהיה? ישועות, זה ישועות. המדורה תדלוק עוד 5 דקות בזכותי. זה ישועות, יהיה משוגע. אם תשים את זה, שמזה וזה, אז יהיה לך כזה וזה. תשבור 40 ביצים. 40 ביצים תשבור, גם ככה הם ביצים בארץ. שוגעים, אני אומר לך. לא שומרים שבת, אבל תשבור. כן, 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 כן. היום באים לרב, הרב, אני הולך עם גויה, תעשה תיקון, תעשה תיקון. כמה עולה התיקון? בשבילך 12,700 לפני מע"מ. והוא לא אומר לו, תעזוב את הגויה. למה? כי הוא צריך אותו שבוע הבא לתיקון נוסף. היום הרבנים נהיו כמו הפנצ'רמאחרים, שמים ברזלים ומסמרים ליד העסק. לא משנה מתי תעבור, אתה תעשה פרסה, תכנס לקן פנצ'ר. איזה, אתה מבין, איזה דור מאף. זה דור, דור שבא בו משיח, אומרת הגמרא, דור, אמת נהדרת, חוכמת סופרים תסרח. מה לא יהיה בדור הזה? מה לא יהיה בדור הזה? מה לא יהיה בדור הזה? היום, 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 למצוא מישהו ישר והגון, אימא לב. אימא לאיזה קשה זה. כמה רבי נחמן כותב להתפלל על זה, להעתיר תפילה על זה, למצוא חבר שיהיה גם אגון. זה יעשה, למצוא חבר אגון.
כן, חבר מלשון רבך, מורך, כן. אתה מה זה למצוא מישהו אגון שהולך עם הדרך דוך? לא מפחד מה יגידו, מה לא, שיגידו מה שרוצים. הרמב״ם שרפו את הספרים שלו, תקשיבו טוב לסיום. שרפו את הספרים של הרמב״ם. קראו לרמב״ם קויפר. שרפו ספרים של הרמב״ם. מה עשו לרמב״ם? אם מלא, אני כתבתי שיעור שלם על הרמב״ם. אני בקרוב הולך להוציא שיעור. מי היה הרמב״ם, הנשר הגדול? איזה. מה הוא עבר? לא יודע אם אתם יודעים, נשר, בגיל 40, אני לא טועה, הוא אמור למות. המקור שלו, כבר לא, הוא לא מסוגל כבר, המקור חלש. אז מה הוא עושה? הוא הולך, אם אני לא טועה, לחמישה חודשים, אני לא טועה, הוא הולך לחמישה חודשים לאיזה אר חזק, וחמישה חודשים נותן מכות במקור שלו. חמישה חודשים. אם אני לא טועה, 150 או 180 יום, הוא מרביץ עם האף שלו, עם המקור, עד שיפול לו המקור. כי החיים של הנשר הם 70 שנה בעולם. 70 שנה. כדי לחיות עוד 30 שנה, כמו מגיל 10, עוד 30 שנה עד גיל 70, הוא צריך שהמקור ייפול לו. ואז אחרי 150 יום, צומח לו מקור מחדש. בחיים צריך לדעת לפעמים גם לשרוד, לסבול, לעבור את הקושי. ואם אתה עובר אותו, אתה יש לך 30 שנה קדימה פור. הרמב״ם שרד את כל הקושיים. שרפו את הספרים שלו, ביזו אותו. הרמב״ם פסל את כל חוקות הגויים. הרמב״ם פסל את כל המחשפים והעונים. רמב״ם, תראו רמב״ם, תראו מה הוא כותב. ביד החזקה, כן? יש לכם פה, אני בטוח שיש לכם. משנה תורה. יד החזקה של הרמב״ם הקדוש. כן, לא, ברור כפרה עליך, הרב יגאל, אם פה לא יהיה, איפה יהיה חיים שלי? תראו רמב״ם, רמב״ם, רמב״ם. העדה. שכולם מעידים עליה. העדה שהכי החזיקה בתורת משה מסיני זה התימנים. למה? לא עזבו את הרמב״ם. אין דמיונות. אפשר לדמיין אותם אלה. הם ידמיינו אותך, אתה לא יכול לדמיין אותם, שאתה בר שמרה להם. השכל, כן, שכל. שכל, כן. שכל. רמב״ם זה. רמב״ם זה נטו השם יתברך. נטו תורה. אין מבחוץ. אין עוד דמי, אין עוד מלבדו. לא, לכן התנגדו לרמב״ם. הרמב״ם לקח מהם את כל הכבוד והכסף והתהילה והחרטוטים. למה? הרמב״ם מסר את כל מה שהם התירו. הם התירו נשים, זנות, הכל. דברים הזויים. אתה רואה עם אנשים? בשם הדת אומרים לך, מותר לי לגעת בה. אני עושה לה תיקון. דוחף את היד ואומר לה, לא, זה לשם שמיים. אני מתקן לה, אני עושה לה עכשיו, אני... נהיה מוסכניק. שתבח שמך לעד. ומה אומרים תלמידים שלו? הוא חכם בקבלה. הוא יודע מה הוא עושה. זה לא משהו חיצוני, זה פנימי. ברור שזה פנימי. איזה סרטי. לכן, קהל קדוש, שתמיד יהיה לכם רב, שקודם כל, קודם כל, למד אתכם את הפשט היפה, את היופי של התורה, את המידות הטובות, דרך ארץ. כל התורה ניתנה, לא ניתנה התורה, אלא בשביל ללמדך, דרך ארץ ומידות טובות ומעשים טובים. כל התורה הזאת. ואנחנו היום הולכים לאלה שעובדים עלינו. משלמים כסף. פה, לאן שצריך לבוא ואפשר לקבל תורה יפה בחינם, לא באים. איפה שעובדים עליהם, הרב יגאל, שם הם הולכים. לא נמשכה הנפש הבהמית של האדם, אלא למקום של בהמות. כשאתה עוזב את הקדוש ברוך הוא ואתה נמשך לכל מיני שטויות, שם תיפול בשטויות האלה. בקטות, בקהילות, ברב שמותר לו הכל. מה שהרב אומר זה קדוש. תמרו אותנו. אתם אחרי השיעור הזה, אל תאמינו בבשר ודם. תאמינו רק בבורא עולם. אל אחד, יחיד ומיוחד.
שאפילו שבהסתרה, שבתוך ההסתרה, נמצא השם יתברך. פורים הזה, כל האדר הזה, כל האדר הזה והאדר ב' שיבוא לנו טובה בקרוב, אנחנו מקבלים על עצמנו להמליך את הקדוש ברוך הוא מעלינו ואיתנו. השם נמצא בתוכנו. תקדשו את הגוף שלכם. איך אומר השם? ושכנתי בתוכם. תתקדשו. איך תתקדשו? איך? תיקונים? מקוואות? זה? איפה? מה? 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 תגידי מה? הוא אומר, תתקדשו, תתקדשו. מה זה תתקדשו? תקדשו את השם שלי. תתקדשו, תאמינו רק בי, זה בזה אתם קדושים. תאמינו שיש רק אחד בעולם, אני. ואז אני אהיה איתכם. אני אהיה איתכם. תלמדו קצת רמב״ם, עבודה זרה. תראו דברים, שכל מה שקורה בדור הזה זה הפך מרמב״ם הלכות עבודה זרה. לכן הרמב״ם היה תמה בעיניהם. בסוף אנשים עשו תשובה. אנשים שכפרו ברמב״ם, איבדו 6 ילדים. לא משנה מי לא רוצה להיכנס לזה, איבד 6 ילדים. בילד השישי, מתוך 7 ילדים, הוא התעורר. הבין שזה כי אני פגעתי ברמב״ם הקדוש. הייתה מלחמה על הרמב״ם, איפה יקבר? משפחה שלו רצתה בטבריה, חכמי ירושלים רצו בירושלים. הוא הגיע ממצרים, הוא היה הרופא של המלך. ואז עצרו גם את היהודים מטבריה, גם יהודים מירושלים. תראו את הסיפור של קבורתו של הרמב״ם. והוא הגיע על סוסי המלך, ושעצרו אותם, ולא רק עצרו אותם, שדדו אותם. את כל חכמי ירושלים וטבריה, שדדו אותם. הם רצו להילחם איפה יקבר הרמב״ם. היה הרמב״ם תלוי על 6 סוסים, שעשו את כל דרכם לבד למקום קבורתו של האבא של הרמב״ם, רבי מימון. ונקבר סמוך לרבי מימון. הסוסים עצרו בקבר אבא של הרמב״ם. זו הייתה הקדושה של הרמב״ם. ממשה עד משה לא קם כמשה. אומרים רבותינו, אם תחקור אחורה, לא קראו לאף בן אדם משה חוץ מלרמב״ם. פעם ראשונה. פחדו לקרוא לאנשים משה. שם גבוה מדי. כל מי שניסה, נפל בזה. כי משה זה שם גדול מדי. עד שבא רבי מימון ואמר לבן שלי, קראו משה, כי משה הוא יהיה. תראו מה כותבים גדולים על הרמב״ם. אין הלכה שהרמב״ם לא נגע בה. שיבוא משיח, תראו אם אני לא טועה, כן, חס שלום, לא רוצה כאן להגיד דברים שאולי לא למדתם, או לא חס שלום מיוער, חס ושלום. לי יש עוד הרבה מה ללמוד. אבל מרן השולחן ערוך לא נוגע בהלכות משיח. רמב״ם נגע גם בהלכות משיח. מה יהיה, איך יהיה, מה מברכים, מה, הכל, הכל מהכל. אין משהו שהרמב״ם לא נגע בו. והרמב״ם היה מהמתנגדים הכי גדולים לעוד אחד חוץ מאחד. יש רק אחד, אמר הרמב״ם. זה היה הרמב״ם הקדוש. זה פורים הקדוש. זה יהודי קדוש. יש רק אחד. הלוואי שהתחזקנו. הלוואי שיצאנו מכאן מחוזקים אהובים שלי. חולון. אני רוצה להודות בראש ובראשונה לרב יגאל שמגיע לו כפיים ותודה רבה ממנו. אני רוצה להודות לטל הצדקת, הנשמה המיוחדת, שארגנה פה את השיעור הזה לעילוי נשמתו של מי שהיה יקר לה, היה ידיד וחבר נפש שלה, ואיש שמאוד מאוד מאוד היה יקר לליבם, התחקירן רון כהן, שהשיעור הזה מוקדש לעילוי נשמתו בין אסתר ומייק. ואני רוצה להודות לתורמת היקרה של הארגון שלנו, שרה משאלי היקרה, שבאמת מכל ליבה נתנה לשיעור הזה לעילוי נשמת אביה היקר יוסף בן שרם, ולעבדיל בן החיים, למתים, לרפואת הרב יחיאל, מיכל שטרן בן רחל, ותואר בת שרה, לרפואה שלמה והצלחה רבה, אמן ואמן. קהל קדוש, חולון אהובים שלי.
תודה שהייתם, תודה ששמעתם, תודה שהקשבתם, תודה רבה לכם. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. התחזקנו קצת, אהובים שלי, התחזקנו קצת? כן. כן, השתבח שמך. אז רגע, מי שרוצה לדעת מתי יש לי עוד שיעורים ואיפה, אני אתן לכם עכשיו מספר טלפון, שבמספר הזה אפשר גם להיות מעודכנים וגם להזמין שיעורים. מי שרוצה לדעת מתי אני אהיה בעיר שלו, 050-63-222-63, לשמור את המספר בזיכרון, לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם, זה גם המספר להזמנת שיעורים למי שרוצה להזמין שיעור. אני מודה לכם, אני מודה למקום המקודש הזה שמארח אותי כאן, תמיד, אני מודה לרב יגאל שאני אוהב מאוד, אהוב ליבי ונפשי, אני מודה לכם שהייתם, נשארתם ושמעתם, ברוכים, תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.